go dedicate it to Romy. It's my heartless cold body on the floor. In the sky, you're looking down, but not my God. In the bright look at that, what he said, the gum should have me scared. אבל אלה, אבל מה, אתה לא ציפור אותה למקום? יש, מוקדש לרומי, כן. מוקדש, אבל זה לא מתאים לסיפור שלנו. אז תשורי להם, תזרי להם. איזה שם? לא, אני כזה רומנטיקה. אני אשיר. תשירי. Oh,
איזה שיר? אז לא, איזה שיר? ציפי, ציפי, ציפי,